אנשים רבים כבר כתבו בעבר את סיפור הדברים אשר התקיימו בקרבנו, כפי שמסרו לנו אותם אלה אשר מתחילה היו עדי ראייה שצפו במתרחש והפכו למשרתי דבר האל. הרובים שונאים את חסידי המשיח מעוררי המרד, בדיוק כמו שאנחנו שונאים אותם. איך אתה מבקש ממני לשתות? אתה... הרי אתה יהודי. האיש הזה היה איתו! התרנגול לא יקרא היום, עד שאתה תחריש שלוש פעמים שאתה מכיר. אתה חייב לשפר את התשובה שלך הפעם, בן אלה. לעולם! עברים רואים, חרשים שומעים, מתים קמים לתחייה! הלקו אותו וצלבו אותו. ישוע, ישוע.